אהלן חברים, היום אני בשיחה עם יובל, תכירו זה יובל גני, איש גיבור, ואנחנו נדבר קצת היום על הסוכר ואיך הוא משפיע עלינו. מעניין, באתי לקפה. אהלן יובל, בוא נתחיל איתי ישר עם סוכר? לא, נתחיל בקפה בלי סוכר. בלי סוכר. אה, לא, רציתי לספר לך שבזמן שאני משוטט לי בטוויטר, ראיתי כתבה של אחד הרבנים שמדבר על זה שבישראל יש היום 1,000,000 חולי סוכרת. הוא אמר יותר מזה שזה 100,000 קטועים כתוצאה מסוכרת. נתון מדהים. אני לא סגור על המספרים, אולי אני מתבלבל וזה מספרים אחרים, אבל נראה לי שזה הסדר גודל שדיברו עליו. אתה מאמין שזה אמיתי הדבר הזה? זה בהחלט הגיוני. ברמות הסוכר שאנשים היום מכניסים לגוף והפחמימות, זה בהחלט הגיוני. ואני, אתה יודע, בדיוק אני קראתי איזה מאמר של איזו בחורה אחת שמדביקה פאץ' של סוכר כזה, היום זה טרנד בארצות הברית, כן? הם בודקים את רמות הסוכר שלהם תוך כדי שהם אוכלים. אז היא העלתה סרטונים באינסטגרם על איך זה משפיע עלינו, והיא אומרת שלא רק זה שאנחנו אוכלים סוכר משפיע עלינו, גם הסדר של איך אנחנו אוכלים את הדברים משפיע על רמות הסוכר. אז בעיקרון, מה שהכי משפיע עלינו זה הפיקים של הסוכר. יש לנו פיק גבוה של סוכר בתוך הדם, והוא נשאר לאורך זמן, אז זה מייצר אצל התאים הסתגרות, אתה מפסיק לקבל את הסוכר, ומתחיל לייצר רדיקלים חופשיים. שהרדיקלים החופשיים האלה זה למעשה מולקולות שפוגעות כמעט בכל דבר שהן נוגעות בו. אז אם המולקולה של הרדיקל החופשי פוגעת ב-DNA שלך, היא תהפוך אותו לתא סרטני. אם היא פוגעת בעטיפה של התא שלך, היא פשוט תקרע אותו, תפצע אותו ותהרוס את התא. אז כשאנחנו אוכלים הרבה סוכר ומייצרים פייקים גבוהים של סוכר, זה מה שקורה לתאים, הם פשוט מייצרים רדיקלים חופשיים יותר ופוגעים בעצמנו. אז הספייקים האלה זה מה שבעצם גורם לנזק? הפייקים האלו, כן, הפיקים האלה שהסוכר מגיע להם, זה מה שגורם בדרך כלל לנזק שלנו. הסוכר של עצמו הוא חיוני. כל תא ותא בגוף שלך מחכה לו. הגלוקוז למעשה, זה רמת הסוכר שיש לך בדם, זה האנרגיה המועדפת על הגוף למחיה. אז כל תא ותא בגוף, ברגע שיש לך גלוקוז, הוא מחכה לו, מצפה לו לקבל אותו ולהשתמש בו. אז אם זה למוח, אז לחשיבה שלך, אז המוח זקוק לסוכר הזה. והגלוקוז הזה נוצר מסוכר רגיל, מסוכר פשוט? גם מכל פחמימה. מכל פחמימה? מכל פחמימה שאתה מכניס לגוף נוצר... זה דבר טוב, אז אתה אומר שיש עלייה גבוהה מדי של גלוקוז בדם. הפיק הזה שהסוכר מגיע אליו, זה הבעיה איתו, כן. אז מתחילים הבעיות שנוצרים בגוף. בסדר, כאילו, אתה דיברתי איתי פעם על זה שהתאים באיזשהו שלב כבר לא יכולים לספוג יותר את הגלוקוז. כן. הם רבועים כאילו, ואז... בדיוק. אז אדם שאוכל סוכר, בטח התאים שלו כבר, כאילו, לא צריך... אחרי יום, נגיד שלא נגעת בסוכר, אז התאים ימשיכו לקבל גלוקוז, או שהם עדיין רבועים ויקח נגיד כמה ימים? לא. תראה, שוב פעם, אני רוצה לחזור להעביר את העניין הזה של הפייק של הסוכר. לכל אחד מאיתנו, זה לא קשור לי אם אתה אוכל הרבה סוכר או אוכל פחות סוכר, או בכללי או לא בכללי. ברגע שיש פיק גבוה של סוכר בתוך הדם, התאים נאטמים. המיטוכונדריה בתוך התא אומרת מספיק, אני לא יכול לקבל יותר סוכר לתוך התא, ואז התא נסגר ומייצר רדיקלים חופשיים במקום לייצר אנרגיה מהסוכר שהגיע אליו, הוא מייצר רדיקלים חופשיים. אם אתה שומר על מינון נמוך ויציב של סוכר בדם, התא לעצמו הגוף יכול להתמודד עם הסוכר, אין לו בעיה, כי כל תא ותא זה כל הסוכר הזה. עוד פעם, שוב, אם אתה רוצה לחשוב, אז אתה צריך סוכר למוח, אם אתה רוצה לרוץ, אתה צריך תאים לרגליים. אז כל תא בגוף צריך את הסוכר הזה ומחכה לו גם כן. אבל כשיש עוצמה גבוהה בבת אחת של סוכר, התאים מתבלבלים, נסגרים, נאטמים, ומתחילים להיווצר הבעיות בגוף.
בבוקר בכל מצב הסוכר שלך עולה למעלה. הגוף מייצר סוכר גם בתהליך, אם לא אכלת ולא גם אם לא שום אכלת ולא שתית כלום, הגוף בבוקר כדי להתעורר, בתהליך שנקרא גלונאוג'נסיס, בתוך הכבד, הוא פשוט מייצר סוכר מהפרוטאינים שיש לנו בגוף, והופך אותם לסוכר כדי להעיר את הגוף, כדי להכניס הגוף ליום עבודה חדש. אוקיי. אז קודם כל סוכר זה לא דבר הכרחי, אתה לא חייב לאכול סוכר במשך היום או פחמימה בכלל, כי הגוף יודע לעשות את זה לבד. כל בוקר הוא עושה את זה בכבד, מייצר סוכר. אז אני לא צריך בכלל לגעת, אם אני יודע שאני לא, אין לי בעיה להסתדר בלי סוכר, אני יכול פשוט להפסיק לאכול סוכר והכל יהיה בסדר. סוכר לחלוטין אפשר להפסיק, כי הסוכר בנוי מ-50% סוכר ו-50% פרוקטוז. לא, ומדבר גם על פחמימה פחמימה זה כבר יותר קשה לאנשים להפסיק, והפחמימה יש גם כל מיני, ויש כמעט בהכל יש פחמימות היום, מלחם לפסטה לאורז, אורז לבן מלא בפחמימה. כל האוכל המעובד בעיקר הוא בעייתי, כי הכל שם נקי מסיבים. כן. כמו הקמח לבן למשל הוא נקי מסיבים לחלוטין, אבל עוד פעם, מבחינת הסוכר, גם הקמח המלא זה סוכר לכל דבר, והוא לא בריא יותר מאשר הקמח הלבן, ועדיף להימנע כמה שיותר מהפחמימה או מהסוכר, או לפחות לסדר את סדר האכילה שלך. זאת אומרת, איך אתה אוכל את הדברים שלך במשך היום, זה גם כן חשוב. אז אם אתה לא רוצה לעשות צומות, או אתה לא רוצה להוריד את הפחמימות לגמרי, לוותר עליהם או על הסוכר, אז לא חייב לגמרי, אבל לפחות תשמור על סדר האכילה שלך. זאת אומרת, אתה רוצה להתחיל לאכול תמיד את הסלט הירוק, את הירוקים, את הברוקולי או את החסה, כן. אחר כך לאכול את השומן ואת החלבון, את הבשר, את הדגים, ואחרי זה לאכול את הפחמימה המורכבת יותר או הפשוטה יותר, הפסטה, הלחם, זה לאכול אחרי זה, ובסוף בסוף בסוף לאכול את הקינוח, שזה המתוק, שזה הסוכר. ולמה? כי הדבר הראשון שקורה כשאתה אוכל את הסלט הירוק, אז הסיבים התזונתיים יורדים מהקיבה אל המעי הגס והדק, ועוטפים אותם בשכבה רירית, שזה כמו בלוק לכל דבר שרוצה לצאת משם החוצה מהמעי, להיספק בדם. ואז הסוכר שמגיע לשם לא יכול להיספק דרך הדפנות של המעי אל הדם. והדבר השני זה מונע את הספייק הזה בעצם. וזה מונע את הספייק של עלייה, בדיוק, הרירית מונעת את הספייק, היא מעכלת את הסוכר לאט לאט, הגוף לאט לאט מפרק לסוכר בתוך המעי הגס לפני שזה מגיע לדם. אתה עושה איזו הכנה לקראת הסוכר בעצם. בדיוק, בדיוק. העלים הירוקים שאתה אוכל לפני הארוחה, הם עושים הכנה למעי ומונעים מהסוכר לעלות בבת אחת החוצה. צריך להיות הפרש בין הזה, שאני יכול לאכול מיד אחד אחרי השני. מיד אחד אחרי השני, רק בסדר הנכון. כן. אם תאכל קודם כל את הסוכר, הוא יגיע ישר לא, למעי. הכל מתערבב בקיבה, נהיה איזה משהו תוסס אחד גדול. לא, הקיבה שלך יש לה קיבולת. כל מה שמגיע כמה לקיבה... שהרחבה היא קצת צרה וארוכה, אז כאילו הירקות נשארות למטה, ואחרי זה בא... כן, בעיקרון, הכל מגיע לתוך הקיבה על ידי קיבוצים של הוושת לתוך הקיבה. בקיבה, עוד פעם יש קיבוצים של הקיבה שמעבירים את האוכל מהקיבה למעי הגס. כן. אז כשמגיע הסוכר, אז הקיבוצים האלה קורים מהר, כי הקיבה רוצה להיפטר מהסוכר, לשחרר אותו החוצה ולאבד אותו בתוך הגוף. כן. כשמגיע הסיבים... לא צריך עיכול, הוא זורם, הוא נמס לתוך הגוף. כן. לא צריך איזשהו תהליך של עיכול כמו ירקות שצריכות לשבור את התאית. הוא עדיין מגיע למעי, ובמעי הוא נספג בתוך הדם. כן. דרך דפנות המעי. אבל ירקות כאילו זה תאית, הם צריכים פירוק, הם צריכים זמן פירוק, או בשר או סיבים. לא, הירקות, הגוף לא יכול להקל סיבים תזונתיים. אז בירקות כל הסיבים התזונתיים מגיעים למעי, ויוצרים רירית סביב המעי, מה שמעכל את הסיבים התזונתיים בירקות, זה למעשה הביום, המיקרוביוטיקה שיש לנו בתוך המעי הדק בעיקר. רוב 80% מהמיקרוביוטיקה שיש לנו בגוף נמצאת במעי הדק. אז הביום, החיידקים האלה שבתוך המעי, מעכלים את התאית הזאת של הירק, ויוצרים לך סביבה מגנה על הדפנות של המעי. עוד דבר שקורה זה עם הבשר ועם השומן, שהם, הקיבוצים האלה שמעבירים את האוכל מהקיבה למעי,
מאיטים פשוט, כי הבשר והשומן מתעכלים כל כך לאט, שהגוף צריך יותר זמן לעכל אותם בקיבה. אז הוא מאיט את הקיבוצים האלה, ואם אתה אוכל אחרי זה את הסוכר ואת הפחמימה, אז גם הם מאיטים בתוך הקיבה, והם מתעכלים יותר טוב ויותר לאט, וגם הם מורידים את הפיק הזה של הסוכר, כן. למצב יותר איטי. נספג יותר לאט. כן. נשמע מעניין. טוב, אתה אומר שאם שאם בעצם נמנע את הפיקים האלו, אז זה יחסוך הרבה בעיות בריאותיות כאילו, בהמשך. הפיקים האלה בעצם מה שיצרים את השומן הרע, את הכולסטרול הרע שיש לנו בגוף. בעצם שיש לנו עודף של סוכר בדם, אז... לא, כולסטרול זה כבר נושא אחר לחלוטין, שאפשר לדבר עליו מהרבה כיוונים אחרים, והכולסטרול הוא לא רע או טוב, הכולסטרול הוא למעשה חיוני לנו מאוד, הכולסטרול. הכולסטרול בונה לנו את כל המיילין, לכל תא יש מעטפת של מיילין סביבתה, ואנחנו בונים את זה על ידי כולסטרול. הגוף לבד מייצר בערך 3,000 מיליגרם כולסטרול ביום. הרופאים יגידו לך, אל תאכל יותר מ-100 מיליגרם ביום או 180 מיליגרם ביום. הגוף שלך מייצר 3,000 ביום. אז מה זה ה-180 האלה שאכלת דרך הביצים או דרך זה? זה שום דבר, זה לא... הגוף שלך פשוט ייצר 2,800 במקום 3,000, אכלת 200 מיליגרם כולסטרול. הגוף יודע לאזן את עצמו מהבחינה הזאת. בכלל הגוף, כל מה שהוא רוצה זה להגן על עצמו. אז אם אתה אוכל הרבה סוכר ויש לך פיקים גבוהים של סוכר, אתה מייצר רדיקלים חופשיים שגורמים להזדקנות הגוף שלך, זה גורם לקמטים שלך, להזדקנות התאים, להזדקנות האיברים שלך בגוף. כן. אז הגוף רוצה לתקן את זה, ומה שהוא עושה הוא למעשה מייצר אינפלמיישן, מייצר דלקות בתוך הגוף, כדי להרוג את הרדיקלים החופשיים האלה, כדי להרוס את הרדיקלים החופשיים האלה. זו דרך אחת של הגוף להתמודד עם עודף סוכר. הדרך השנייה שלו זה להוציא הרבה מאוד אינסולין, שהאינסולין הוא הורמון של הגירה, אז הוא לוקח את הסוכר הזה ואוגר אותו בתור שומן. למעשה אתה משמין לא מהשומנים שאתה אוכל, אתה משמין בעיקר מהסוכרים שאתה אוכל, מהפחמימות שאתה אוכל. הם הופכים לשומן שנצבר בתוך הגוף, על ידי האינסולין. אני רואה חבר'ה, נגיד שאני הייתי צעיר בן 18 בצבא, אז הייתי אוכל כמויות של סוכר ופחמימות וזה, ולא הייתי משמין בכלל, הייתי נשאר כמו מקל. זה קרה כמה שנים אחרי שהתחלתי לאט לאט, אני שם לב שאני קצת עולה במשקל, ואחרי זה יש לי קרס וזה, אבל הייתי אוכל מה שאני רוצה ושותה ממתקים כמה שרציתי, קוקה קולה וכל ה... כן, יש מושג כזה של רזים שמנים ברפואה. של אנשים שהם רזים למעשה, הם נראים רזים מאוד, והם משקל נמוך מאוד, אבל הם שמנים מבפנים. זאת אומרת, הדם שלהם שמן, והאיברים הפנימיים שלהם מאוד שמנים. רוב המחלות שנותרות לנו בגוף זה מעודף שומן באיברים הפנימיים שלנו. ואת רוב השומן הזה גם לא רואים, גם קשה מאוד לראות את התוצאות של הסוכר במהלך של חצי שנה או שנה, או חודש, או מיידי. יש איזה דרך להרגיש שיש לי עכשיו עודף סוכר בדם? סתם, בלי המכשיר הזה ששמים על היד, זה גורם לי להרגיש עייף יותר, לא יודע, בחילות. בהחלט, אז עוד פעם. אבל שוב פעם, בחילה זה בטח כבר מצב קיצוני, כאילו. לא, עייפות בעיקר. עייפות. כן, מה שקורה, ברגע שיוצא לך סוכר לתוך הדם, הגוף מוציא מלא אינסולין כדי לפנות את הסוכר מהדם, כי אתה לא יכול להיות שיהיה לך רמה גבוהה מדי של סוכר בדם. אגב, רמה גבוהה מדי של סוכר בדם או נמוכה מדי, יכולה לגרום למוח לבעיה מאוד חמורה, אתה יכול לאבד את ההכרה, אתה יכול להיכנס לקומה ולמות. אם יש לך... כן, זה מצבים קיצוניים בעצם. זה אדם שיש לו בעיה המצבים הקיצוניים האלה שאתה מדבר עליהם... חולה סוכרת. המצבים הקיצוניים האלה שאתה מדבר... לא, המצבים הקיצוניים האלה שאתה מדבר עליהם... הלבלב זה הסוכרת? הלבלב לא עובד? לא. רגע, בואו לא נעבור סוכר רק שנייה אחת. המצבים הקיצוניים האלה זה בין כפית סוכר בדם לכפית וחצי סוכר בדם. או 2 כפיות סוכר בדם. זה ההבדל. אם יש לך 2 כפיות סוכר בדם, אתה יכול להיכנס לקומה. או 3 כפיות סוכר בדם. משהו מאוד מינורי. ההבדל ביניהם הוא מאוד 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 מינורי, בין מי שלא חולה סוכרת למי שברמת סוכר מטורפת שיכול להיכנס לקומה, או לכאלה דברים של סוכר בדם. לכן הגוף תמיד יוציא אינסולין בכמויות מטורפות כדי להוציא את הסוכר מהדם. אז כל פעם שתאכל פחמימה או סוכר, והסוכר שלך בדם יעלה, יצא מיד אינסולין החוצה,
שיקח את הסוכר הזה, יפנה את הסוכר הזה כל מהדם, הסוכר שאני אוכל נספג לי לדם? הכל נספג לדם, כי אני אוכל נגיד כוס קולה, זה אומרים שזה 5 כפיות סוכר. כולם בתוך הכל הדם נספג מיד. לישר? מיד. עוגה, פחמימה, הכל הופך לסוכר ונספג לתוך הדם, תמיד. אז הדם שהוא בעצם יש לו, שהלבלב שלו, נכון? זה הסוכר. הלבלב לא, מייצר את האינסולין. מייצר אינסולין, זה הורמון, כן. הוא מייצר הרבה זה דברים. דם שהלבלב שהוא סוכרת סוג, אני ממש לא בעניינים האלה, אבל יש לו סוכרת כמו החבר שלה, נתן, אז בעצם הוא לא מייצר אינסולין, הגוף שלו לא מייצר אינסולין בכלל. הלבלב לא מייצר אינסולין, בדיוק. ואז הוא שותה כוס קולה של 5 כפיות, בעצם פי 3 מהסוכר שהוא... לא. בוא נפריד רגע בין הדברים, נדבר רגע על סכרת 2 וסכרת 1. סכרת 1 זה מה שהשתתה לחבר שלנו, והוא, הלבלב שלו לא מייצר אינסולין. אז כשהוא אוכל סוכר, אין מה שיקח את הסוכר הזה ויפנה אותו מהדם. כן. ואמרנו שההבדל בין חולה סכרת לבין... אם הוא שותה עכשיו כוס קולה, הוא מת במקום אם אין לו... בדיוק, הסוכר שעולה ברמות מטורפות למעלה, ואין לגוף איך לפנות את זה, והוא יכול למות מיד. כן. או להיכנס לקומה או לכאלה. זה למי שהלבלב לא מייצר בכלל אינסולין. אנחנו, האנשים הבריאים, או שאין להם סכרת... רציתי להגיד שהוא בחור טוב, אנחנו לא רוצים שהוא ימות. בהחלט, לגמרי. אוהבים אותו. מי שאין לו סכרת 2... אבל רק שידע שזה סכנה. הוא בהחלט יודע. הוא עוקב עם מוני טוב, הוא לגמרי יודע. אז זה סכרת 1, זה כשהלבלב לא מייצר אינסולין. סכרת 2 זה בדיוק הפוך. זה שאנחנו מייצרים יותר מדי אינסולין. אנחנו מייצרים מצב של אינסולמיה בגוף, הייפר אינסולמיה בגוף. עודף אינסולין בתוך הדם. ואנחנו אוכלים כל כך הרבה פחמימות שהגוף מוציא מלא אינסולין. זה תלוי מה שאנחנו אוכלים בעצם. כן, ואז הגוף מוציא מלא אינסולין כדי לפנות את הסוכר מהדם, אבל האינסולין, מה שהוא עושה, הוא לא אומר אני אפנה לך את הסוכר עד מצב שאתה בסדר ואתה זה, הוא מפנה את כל הסוכר, כי יש מלא אינסולין. ואז מה שקורה, הסוכר שלך צונח מתחת לרמה הרצויה. ואז פתאום אתה מתחיל להרגיש רעב, ויש לך חשק למתוק, ואז אתה אוכל עוד סוכר, כדי להרים חזרה את רמת הסוכר שלך. אז העייפות והחולשה שאתה מרגיש אחרי שאתה אוכל, זה בדרך כלל כי הרמת הסוכר שלך כל כך נמוכה, האינסולין פינה את כל הסוכר שהיה לך בדם, והרמת הסוכר שלך עכשיו היא נמוכה מהרצוי, ממה שהגוף צריך עכשיו, כדי לשרוד. אז העייפות זה בעצם מחסור בסוכר בדם? זה למעשה סוכר נמוך בדם, בדיוק. סוכר נמוך. אבל זה קורה עקב סוכר גבוה, שהגוף מוציא מלא אינסולין, ולוקח את כל הסוכר, מפנה את כל הסוכר מהדם, ואז יש לך סוכר נמוך בדם. אז הפייקים האלה שהסוכר עולה ויורד, ועולה עוד פעם ויורד, הוא יורד גם מתחת לקו הרצוי, זה מה שמייצר את הירידה של הסוכר. אני חוזר מאירוע משפחתי או זה, ואוכל איזה עוגה לפני יש לי נסיעה של שעה הביתה, זה סכנה, זה באמת גורם לי להיות נורא עייף אחר כך. בדיוק. צריך להתייחס לא רק לאלכוהול, אלא גם לכמות הסוכר שאכלת. גם הסוכר אגב עושה את הפעולה. גם הסוכר מקשה מאוד על הכבד ומפריע לו לעבוד ולאבד את הסוכרים, גם באלכוהול יש סוכר שמקשה מאוד על הכבד. אתה יודע, הרבה אנשים מפחדים על הבריאות ולא יודעים מה לעשות, הם דואגים, הם חושבים שזה יהיה להם יותר בריא, הם מקשיבים לרופא הזה, הם מקשיבים לעצה הזאת, לדיאטנית הזאת, פעם אומרים להם שזה בריא, פעם אומרים להם שזה בריא, פעם... אני אומר, בן אדם, דבר אחד צריך להבין כדי לסדר לעצמו את הבריאות. תבינו מה הסוכר עושה לכם בגוף. זה הדבר היחיד. אם אדם יחקור ויבין מה הסוכר עושה לו בגוף שלו, ויבין קצת איך הסוכר עובד אצלו בגוף, כל השאר בסדר. כל שאר המחלות תוכל לדבר עליהם, על כל הדברים הוא יבין. הבלבול הזה של מה לאכול, איך לחיות, מה צריך לעשות, הכל ירד ברגע שתבין איך הסוכר עובד אצלך בדם. אז סוכר למעשה זה הדבר הבריאותי הראשון שאדם צריך להבין בו. כל אחד צריך להבין מה הסוכר עושה לו אישית. כן. והוא גם משפיע על כל אחד אחרת. יש אנשים שזה ישפיע עליהם יותר, יש אנשים שפחות, זה תלוי בחילוף החומרים שלך. אם יש לך חילוף חומרים מהיר מאוד, יכול להיות שהוא יאבד מהר מאוד את הסוכר וישים אותו בשומנים, ואתה לא תראה את זה בכלל. שער הזה, אבל תהיה מלא בסוכר ומלא בשומנים פנימיים, ויכול להיות שהמטבוליזם שלך יהיה מאוד איטי, ואז רק תאכל ומיד תשמין, ואתה ישר תהפוך לחבית, בגלל העודף סוכר הזה. רואים שיש ילדים, כל הילדים כמעט אוכלים סוכר, אז יש ילדים שמשמינים ויש כאלו שנשארים רזים. נכון. אתה אומר שהנזק הוא באותה מידה זהה לשתיהם? כן. אפשר להגיד? באותה מידה לחלוטין. כן. לגמרי.
והילדים גם אוכלים הרבה פרוקטוז, השתייה המתוקה שהילדים שותים. כן. זה גם מטורף לכבד. אגב, פרוקטוז זה הסוכר שיש בפירות למעשה. אז פרי לאכול זה בסדר, זה בריא, אין שום בעיה עם לאכול פרי, כי יש בו מלא צבעים תזונתיים, והתשלובת של הצבעים התזונתיים עם הסוכר מאטת את הפייק של הסוכר מהפרי. זה כמו שאמרת עם אכילת ירקות. בדיוק. אבל כשאתה לוקח רק מיץ תפוזים, או קולה, או סוכר, אתה יכול להרבה כפיות סוכר, משהו עם הרבה סוכר, כי הסוכר הלבן עצמו הוא 50% פרוקטוז, ו-50% גלוקוז. הפרוקטוז הזה, רק הכבד מאבד אותו. אז בעוד שכל תא ותא בגוף שלך צמא לקבל את הגלוקוז ולהשתמש בו, את הפרוקטוז רק הכבד מאבד. אז אתה שותה כוס קולה ש50% ממנה זה גלוקוז, ו50% זה פרוקטוז, או שאתה שותה מיץ תפוזים, שיש בו רק את הגלוקוז, אין בו שום צבעים. פרוקטוז זה סוכר של פירות בעצם? רק את הפרוקטוז, כן, בדיוק. מיץ תפוזים שיש בו רק את הפרוקטוז. או כל מיני מיצים, מיץ תפוחים, כל מיני מיצים טבעיים שהם קונים כאילו, חושבים שזה בריא. אנשים שותים לפעמים מיץ תפוזים בספרות בבוקר ואומרים זה בריא. זה מאוד לא בריא. רק הכבד יכול לאבד את הפרוקטוז, ואז מה שקורה נהיה לך כבד שומני. כבד שומני לא מתפקד, ואז כל הפעולות שהכבד צריך לעשות אותם, כמו למשל לייצר קיטון מהשומנים, הוא כבר לא יכול, כי יש לו מלא סוכר והוא נהיה שומני. ואז הגוף מוציא עוד אינסולין כדי לעזור לכבד, אבל גם זה לא עובד לו. וזה גלגל שהולך ונמשך, ואתה רואה אנשים רזים מאוד, שהכבד שלהם שומני ויש להם מחלות כבד או מחלות כליות. והכל מתחיל מסוכר, אתה אומר. והכל מתחיל בסוכר. אדם חייב להבין מה הסוכר עושה לו בתוך הגוף שלו. שזה בעצם הספייקים האלה? כן, הספייקים זה הפייקים זה החלק הכי קשה של... זה למה אני אומר ספייק, כי ספייק זה גם פייק, אבל... כן, הפיקים האלה של הסוכר, זה הבעיה המרכזית, זה הנזק הכי גדול שהסוכר עושה לגוף, הפיקים של הסוכר. אתה רוצה לשמור על סוכר ב-level... התדירות שלהם בטח, כי אתה לא נותן לכבד שלך להתאושש, ואז כל המחזוריות הזאת. זה לא רק התדירות, זה גם כמה זמן אתה נשאר למעלה. זאת אומרת, אם אתה אוכל עכשיו, קמת בבוקר ושתית כוס קולה, אז הסוכר עולה מיד למעלה, אבל הוא לא יורד מהר, הוא נשאר שם למעלה, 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 במיוחד אם אחרי דקה... האינסולין לוקח זמן, הגוף עד שמפריש אינסולין לוקח לו זמן? מה? כן. זה כאילו בדיליי כזה. לא, הגוף מוציא מיד אינסולין, זה לא זה. אבל הסוכר עלה למעלה, ואז שתית את הכוס קולה, הסוכר עלה למעלה, ואז לקחת סנדוויץ' לאכול, הסוכר עדיין נשאר למעלה, כי גם הפחמימה הופכת לסוכר, כל הסנדוויץ', הלחם הופך לסוכר, ואז עוד פעם הסוכר למעלה. אז הגוף נשאר למעלה, זה שהסוכר נשאר למעלה, זה גם כן לאותת לגוף, רגע, תעצור שנייה אחת, אל תוציא כל כך הרבה אינסולין. הגוף לא רוצה שיהיה לו יותר מדי אינסולין בגוף. כן, בוא נוציא קצת, נראה מה קורה, ואז... אז הוא מוציא, כן. עכשיו, תלוי כמה גבוה הפייק שלך. אם יש לך מלא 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 סוכר, אז הגוף יוציא אינסולין כל הזמן, אתה יודע. אבל הסכנה בפיקים האלה, שהם נשארים הרבה זמן, גבוה, עד שהם יורדים. לרוב, בן אדם שאוכל, ישתה קולה בבוקר ואוכל איזה סנדוויץ', הפייק יעלה וישאר שעתיים למעלה. גם אם תאכל סנדוויץ' בבוקר, עדיין, יהיה לך פייק וסוכר שיעלה למעלה, וישאר שם בערך שעתיים עד שהוא ירד חזרה. עד שהאינסולין יפנה את כל הסוכר מהדם, זה תהליך. הלבלב מייצר אינסולין, מוציא אותו לדם, האינסולין מסובב אותו בדם, אוסף את הסוכר הזה, מעביר אותו לתאים, או הופך אותו לשומנים, אוגר אותו כשומנים, אז כל זה בערך לוקח שעתיים. כן. אם הפייק גבוה, ייקח גם 3 שעות. אם יש לך פייק קטן כזה, אז תוך חצי שעה הוא יכול לפנות את הסוכר מהדם ולשנות אותו. לכן אתה רוצה שהפיקים שלך יהיו קטנים כמה שיותר. תמיד יש פיקים עליות וירידות, כי כל פעם שאנחנו אוכלים משהו, יש תנועה ותזוזה של האינסולין ושל הסוכר בדם. אבל אתה לא רוצה שהתנודות האלה יהיו כאלה, אתה רוצה שהם יהיו כאלה, קטנות, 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 קטנות כל הזמן, ואז גם אם יש לך סוכר, הגוף יכול להתמודד איתו. גם אם יש לך הרבה סוכר, הגוף יכול להתמודד איתו. אומנם אתה תזקין יותר מהר מבן אדם אחר, וזה ישפיע לך על הזדקנות האיברים והגוף, ואתה אולי מנסים גם תמות לפני מישהו שהפיקים שלו כל הזמן ב-level יחסית, אבל זה לא יהיה סכנה. לא תחטוף מחלות כמו אלצהיימר, סכרת, דימנציה, סרטן. הפיקים האלה גורמים לסרטן, לדימנציה, לאלצהיימר, לכל המחלות הקשות.
אתה אומר בלי, טוב, אנחנו צריכים להיות מודעים. אז מה עוזר המכשיר הזה בעצם? שהוא, אתה יודע בדיעבד, אופס, שתיתי יותר מדי, זה. הפאץ' הזה זה פאץ' שעכשיו הוא נהיה... אתה לומד כאילו, הוא נהיה טרנד בארצות ברגע שאתה הברית. רואה שאכלת משהו ויש קפיצה כזאת, אז אתה מבין בפעם הבאה כאילו לא לאכול. זאת כבר... הוא למעשה בודק לך את רמת הסוכר המיידית בדם, ברגע נתון. זאת את אומרת, רמת הסוכר. כן, זה מה שהפאץ' הזה עושה, בודק לך את רמת הסוכר ושולח את זה לאפליקציה. אז ברגע שהתחלת ללעוס, אתה רואה באפליקציה, אתה רואה איך הסוכר מתחיל לעלות לך בתוך הדם. מיד, אתה רואה את הפיק של הסוכר, ולאיזה גובה הוא מגיע. אז לכל אחד גם יש דברים שמשפיעים בצורה אחרת. זאת אומרת, יכול להיות שעוגה תרים לי את הפיק של הסוכר מאוד מאוד גבוה ומהר מאוד, ואתה תאכל את העוגה ותהיה עם הפאץ' הזה, ויתרים לך את זה רק טיפה, כי הגוף שלך מתמודד יותר טוב עם העוגה. אבל אחר כך אנחנו נוכל להניב את השוקולד, ואצלי השוקולד יישאר קטן הפיק שלי, ואצלך השוקולד יעלה מאוד גבוה. זאת אומרת, כל אחד, אוכל אחר משפיע עליו בצורה אחרת. אז חשוב מאוד קודם כל שנדע מה משפיע עלינו, מה נותן לנו. כן. בגלל זה יצא הטרנד הזה של הפאץ' הזה של הסוכר, היום מקבלים אותו רק אנשים שהם חולים בסכרת אחת, או סכרת 2 חמורה שהם צריכים לקבל או להזריק אינסולין. כן. אבל לא, בארצות אני לא הברית... רוצה שום פאץ', זה לא... אני לא הייתי שם דבר. מה, פאץ'? כן. מה אכפת לך? זה רק בודק לך, זה רק אומר לך כמה זה יהיה לך את רמת הסוכר בדם, מה רמת הסוכר שלך בדם. זאת אומרת, אם אתה אוכל תפוח, הוא אומר לך עכשיו הרמת הסוכר שלך היא 2. אכלת בננה, הוא אומר לך רמת הסוכר שלך 3. אכלת פרוסה, הוא אומר לך רמת הסוכר שלך 5. אכלת פסטה, הוא אומר לך רמת הסוכר שלך 1. אכלת אגוזים, הוא אומר לך לא על דרך רמת הסוכר, נשארה יציבה לחלוטין. זה כל מה שזה עושה, זה רק אומר לך על כל מה שאתה אוכל, איך זה משפיע עליך מבחינה גליקמית, מבחינת רמת הסוכר בדם שלך. אז אתה לומד את זה איזה חודש ומוותר על המכשיר, לא? יש אנשים שמסתובבים עם זה הרבה יותר מחודש, 4-5 חודשים, ממשיכים על זה, כל אחד איכשהו זה. כן. זה בעיקרון, למעשה, להסתובב עם מוניטור קבוע, בעיקרון... על מה אתה אוכל. כן, כמה שתכיר את הגוף שלך יותר טוב, יותר... בדיוק. כמה שתכיר את הגוף שלך ככה, זה יהיה יותר טוב. אתה דוגל בצומות, אתה עושה צומות. כן, הצום מגיע מכיוון אחר דווקא, לאו דווקא בגלל הסוכר. הצום יש לו, אחרי 12 שעות שאתה לא אוכל, הגוף מייצר מצב שנקרא אוטופג'י, או אוטופגיה בעברית, וזה למעשה, אוטו זה עצמי, פגיה זה אכילה, כן. אז זה אכילה עצמית למעשה. ואז הגוף הולך לכל הפרוטאינים הפגומים, ברגע שאתה לא אוכל 12 שעות, הגוף בניד, בצורך גדול מאוד לאוכל, למזון, לאנרגיה, שאין לו, כי אתה לא אוכל, אז הוא מתחיל לפרק פרוטאינים פגומים בגוף. זאת אומרת, אם יש לך תא סרטני, אם יש לך אפילו חיידקים שהם פרוטאינים למעשה, הגוף הולך מפרק אותם, אוכל אותם, והופך אותם לאנרגיה. אנרגיה זמינה. לאנרגיה זמינה לתאים שלך. התהליך הזה קורה אחרי 12 שעות, והולך ומתגבר במשך עד 3 ימים, הוא הולך ומתגבר בקצב שלו, אחרי 3 ימים הוא בשיאו, הוא יכול להמשיך ככה עוד 3, 4, שבוע, שבועיים, אם אתה בצום של שבועיים, אז שבועיים מסתיימים אתה עשית שבוע פעם אחת, נכון? עשיתי כמה פעמים שבוע. זה שבוע שזה שתייה של מים ו... מים ובלי מזון בכלל. שומנים. לא, עשיתי שבוע, עשיתי גם בלי שומנים. גם בלי שומנים? כן, עשיתי שבוע אחד שהוא רק מים, בלי סוכר אז אני ושומנים. בעקבותך, מהצומות שעשית וזה, אני התחלתי גם לצום. כן, בהתחלה זה קשה, אבל אחרי זה נהיה חלק ממך, אני כבר לא... כן. להפך, אם אני אוכל עכשיו בבוקר, אני אעשה צומות כאלה שלא אוכל עד סביבות 4, 3, 4. רגע, איך אתה צם? כמה אתה צם? אתה צם 18 שעות, 16 שעות? מה הצום שלך? נראה לי 16 שעות. 16 שעות? כן. זה משתנה כל הזמן, אבל... בין 16 ל-18 שעות אתה צם. כן, משהו כזה. אבל לא פחות מ-16 שעות. אז היום, אם אני אוכל בבוקר, שזה בזמנים שאני לא אוכל, אז אני מרגיש רעב כל היום, אני צריך לאכול כל היום. כן. אבל אם אני צם, אני לא מרגיש את הרעב בכלל. כן. אגב, הסוכר משחרר את הורמון הרעב. זאת אומרת, אם יש לך פייקים של סוכר, אז הורמון הרעב שלך משתחרר בגוף. סוכר אני כבר כמעט לא נוגע בכלל. פחמימה. אם אני אוכל חתיכת עוגה, אני כבר... לא, אבל כל פחמימה, אתה יודע, לא רק... כן, פחמימות אני אוכל יופי. הילדים עשירים בצלחת. פחמימה זה סוכר.
כן. אז כל פעם שאנחנו אוכלים סוכר ויש לנו פייק של אינסולין, פייק של סוכר בדם, הורמון רעב משתחרר החוצה. ואז אתה רעב יותר. ואז תרצה שוב פעם לאכול. וכשאתה צם זה לא קורה. אז אם אני צם עכשיו 16 שעות ואוכל צלחת של פסטה, זה טוב לי או רע לי? זה עושה לי את הפייק הזה? תראה, פייק, הפחמימה בכל מקרה תייצר פיק של סוכר. כל פחמימה תייצר פיק של סוכר, תמיד, לא משנה מה. אבל גם אם אתה רוצה לאכול פסטה... אז נאכל איזה סלט לפני. בדיוק. תאכל סלט ירוק לפני, כן? אני מת עליה. אני אוכל סלט עם 3 ביצים קשות. מדהים. סלט עם הרבה פטרוזיליה ובצל ירוק. זה תענוג בשבילי. למשל... קערה עם טחינה גולמית. אז למשל, הייתי מפריד את הביצים מהסלט. להפריד? כן, הייתי אוכל את הסלט הירוק קודם כל. אתה אמרת לי ביצים זה אוכל על. ביצים זה מזון על, כן. אבל עדיין... אז להתחיל עם הירקות ואז להוסיף את הביצים אחר כך. ומה היה לגבי הטחינה הגולמית? גם, יחד עם הביצים, אין בעיה. בלי הסלט, כי אני אוהב לשים את זה בסלט. זה משדרג אותו. תראה, בעיקרון, ביצים וסלט זה מזון מדהים ובריא מאוד. אם אתה רוצה להרים איזה עוד לבל אחד למעלה, עדיף לך להפריד ביניהם. זאת אומרת, לאכול קודם כל את הסלט הירוק, מבחינה בריאותית, מבחינת תזונתית, מבחינה מה יקרה לסוכר שלך, רק אפילו לא בריאותית, מבחינת הסוכר שלך. זה כיף שזה ביחד, זה טעים נורא. נכון. אבל הטעים זה כל הזה, גם עוגה זה טעים מאוד. כן. מאוד טעים, אני מת על עוגות, במיוחד עם קצפת ושוקולד וגלידות וסוכריות ושוקולדים, הכל זה טעים. אבל זה מקפיץ מאוד את הפיקים של הסוכר. אז אם אתה רוצה להוריד את הפיקים של הסוכר ממש לרמה מינימלית, שזה כמעט ולא ישפיע עליך בכלל, אז למשל את הסלט היית אוכל קודם, ואת הביצים וטחינה אחרי זה. מיד אחרי, לא צריך לחכות. מיד אחרי. ברגע שאכלת את זה, זה הגיע ראשון לקיבה, העלים הגיעו ראשונים לקיבה, הם מרבדים את הקיבה, ואז אתה יכול לאכול את הפרוטאין. ביצה זה פרוטאין, יש בזה סוכר? פרוטאין ושומן זה ביצה. אז יש בזה סוכר? לא, פרוטאין ושומן. אז מה מפריע לי לאכול את הביצה עם הסלט? ככל שתפריד יותר את הסיבים התזונתיים מהשומן, ורק אחרי זה תאכל את הפחמימה, אם למשל פסטה, אפילו את השירות של הילדים. אתה יושב לאכול עכשיו, והילדים השאירו פסטה בצלחת. אם לקחת ביס מהפסטה הזאת, או את השתי ביסים של הפסטה האלה, ואחר כך אכלת את הסלט שלך עם הביצה שלך ועם הכל ביחד, אז שוב פעם, הפייק שלך יהיה גבוה, ואתה יודע מה, יכול להיות שהוא גם יישאר שם עד שזה ירד למטה כן, אתה אומר חבל, תאכל קודם את הסלט. תאכל את הסלט שלך, ואחרי זה תאכל את הפסטה, גם את הביצים אם אתה רוצה. אז תהיה פחות רעב, אז תאכל פחות פסטה גם כזה. נכון, לרוב אתה גם פחות... אם תתחיל עם הפסטה, אז אתה... נכון. כן. איך זה? יפה, תשמע. טוב, יובי, היה אחלה שיחה. כן? מגניב, אנחנו צריכים לעשות את זה יותר, להיפגש ולדבר קצת על סוכר ועל טסלה. אומנם לא דיברנו הרבה על טסלה, אבל... כן, טסלה נשאיר את הסקרנות לפעם הבאה. כן, אחלה. בסדר, אחלה, תודה. זה הכל היום חברים, זה הייתה רק שיחת סלון עם חבר בשם יובי. אני לא רופא ואני לא מתיימר להיות רופא או לתת לכם הצעות במקום הרופא שלכם. אם אתם נוטלים תרופות או משהו כזה ואתם רוצים שינוי בתזונה שלכם, אני ממליץ לכם בחום להתייעץ עם הרופא שלכם לפני כן. אם אהבתם, שתפו ותעקבו.